בודד וזהה את בעיות החומרה במחשב ה-HP שברשותך, באמצעות הרצת תוכנת HP ‫לאבחון החומרה של מחשב אישי, UEFI. כאשר המחשב מקובה, לחץ על לחצן ההפעלה, ולחץ מיד על מקש ה escape שוב ושוב כדי לפתוח את תפריט האתחול. לחץ F2 כדי לפתוח את אבחון המערכת. HP ממליצה להריץ תחילה בדיקת מערכת מהירה, על מנת לבדוק את המחשב במהירות. בתפריט הראשי, בחר בדיקות מערכת. בחר בדיקה מהירה. בחר ארץ פעם אחת, כדי לבדוק את חומרת המחשב שלך. אם בדיקות המערכת לא הצליחו לזהות את הבעיה שלך, ארץ בדיקות רכיבים. אם הבדיקה נכשלה, רשום את מספר זיהוי הכשל בין 24 הספרות. על מנת לקבל עזרה עם כשל הרכיב, גש אל hp.com/contacthp. קרא ואגב להוראות על מנת לקבל את אפשרויות האחריות עבור המחשב שלך. פעל בהתאם להוראות כדי להזין את מספר זיהוי הכשל במקום שצוין בטופס ההתקשרות של HP.